אודות השאלה האם מותר ללכת לחתונה שנוצרים עושים בכנסייה, ולפעמים הנוצרים הם נוצרים חשובים, כמו באנגליה שמלכת אנגליה עושה איזה אירוע, זה נמצא בכנסייה וכדומה, האם מותר ללכת למקומות האלה. ויש כאלה שרצו להביא ראיה, להתיר מכמה וכמה ספרי הפוסקים, ומחילה מכבודם, הם לא ירדו לעומק השיטין ולא הבינו את הדברים. הדבר הראשון שהם רצו לבוא ולומר ולהעביר ראיה להיתר, זה ממה שכתב הראש בתשובה בכלל י' סימן י' ז', שאדם יכול, אם הוא בורח מחמת אלו שרודפים אחריו, ובמקום פיקוח נפש, אז אם הוא ברח ונכנס לבית עבודה, בבית עבודה זרה להינצל, אומר הראש, אין איסור ואבון בדבר. מוסיף הראש שמה וכותב, ועוד יותר מזה אני אומר, כי בארצנו נהגו הגויים, שאף לכל מי שהיה חייב מיטה ונס אל בית עבודה זרה, שלא ייקחו משם. ואם יהודי ברח שם להינצל, אין איסור בדבר. אומר, זה היה המנהג. כל מי שחייב מיטה, אם הוא בורח ומגיע לבית עבודה זרה, זהו. מבטרים לו על המוות. אז אומר הראש, האם מותר לעשות את זה או לא? אומר הראש, אין בעיה, כי זה במקום פיקוח נפש. אז קודם כל, אם נשים לב שהראש עצמו מדבר במקום פיקוח נפש. דבר נוסף, יש הרבה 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 ראשונים שאסרו אפילו במקום פיקוח נפש. הראשונים הללו לוקטו בשו"ת יביע עומר בחלק ב', יורה דעה, סימן י' א', עוד ב', הוא מביא שאפילו במקום פיקוח נפש אסור, וככה דעת הרשב"א, ובבטור סימן קמ"ט, וככה נראה דברי הרב אוהל מועד, וככה נראה גם דברי הריטב"א, שאפילו במקום פיקוח נפש אסור להיכנס למקומות כאלו של בתי עבודה זרה. אז זרה לנו מחלוקת אפילו באיסור תורה, אפילו בפיקוח נפש. יש אומרים שאפילו בפיקוח נפש אסור להיכנס לבתי עבודה זרה, יש אומרים שזה איסור תורה, יש אומרים שזה איסור דרבנן, אבל מכל מקום, גם אביזרי הוא דגילוי עריות, או אביזרי הוא דעבודה זרה, או אביזרי הוא דרציחה, יש פוסקים שאומרים שעליהם גם דין יהרג ואל יעבור, אבל פה זה לא יהרג ואל יעבור. הוא רוצה למלט את עצמו מידי השלטון על ידי עבודה זרה, זה אסור. מה שכן, נידוננו ללכת לחתונה, זה ודאי לא פיקוח נפש. אף על פי שיש כאלה אנשים שרוצים להגיד, זה פחד פחדים, אם אנחנו לא נבוא ונתחנף אליהם. אז גם על זה, מרן הרב עובדיה כותב בתשובה, שם, ביורה דעה בסימן י' באות ה', הוא מביא ממה שכתב רבי אליהו מני, בזיכרונות אליהו מערכת המוקצה, אות ח', שכל היתר שהתירו משום איבה, אין מקום להתיר בזמן הזה. כי דווקא בזמניהם שהיו הגויים עושים עלילות ברשע, יש לחוש שיעשו איזה עלילה, מה שאין כן בזמן הזה, שיש חופש ודרור ואין אדם יכול לעשות לחברו שום דבר בלא דין ומשפט. זאת אומרת, אין מקום להתיר גם משום איבה ללכת למקומות האלה ולעשות. אז ההיתר הזה שרצו להביא מדברי הראש הוא טעות גמורה. היתר נוסף רצו להביא ראיה מדברי המאירי במסכת עבודה זרה, בדף ב' עמוד א', זה בתחילת המסכת. בסוף דיבור המתחיל יש מקשים, כותב שם המאירי לגבי הנוצרים, שכל הדינים הללו שאמרו בגמרא, שאסור ללכת לבקר אותם ביום אדם, שאסור ללכת להראות להם שאנחנו שותפים אליהם, זה דווקא בגויים עובדי אלילים וצורותיהם וצלמיהם. אבל בזמנים הללו מותר לגמרי. ומה שאמרו בגמרא, הנוצרי לעולם אסור, אני מפרשו מלשון נוצרים שבאים מארץ מרחק, כאמור בירמיה, שקרא אותם העם נוצרים על שם נבוכדנצר, שאז עבדו לשמש, אבל היום שהם לא עובדים עבודה זרה, עליהם לא נאסר. ככה הוא כותב
מאירי, וגם על זה מרן הרב עובדיה באותו מקום, בחלק ב', פשוט שביע אומר, יורד היה סימן י' א' עוד ד', מביא שכבר השולחן ערוך בסוף סימן קוף ממחת ביורד היה כתב, יש אומרים שאין כל הדברים הללו אמורים אלא באותו זמן, אבל בזמן הזה אינם עובדי עבודה זרה, ולפיכך מותר לשאת ולתת עמהם ביום חגם ולהלוותם וכל שאר הדברים. אז קודם כל שם כותב הרב עובדיה שכל היתר הזה זה דווקא לעניין החשש הזה שילכו ויודו לעבודה הזרה שלהם, בזה לא חששו בזמן הזה. אבל ללכת ולהיות במקומות שלהם וכל הדברים הללו, ברור שזה אסור ואין לזה שום יתר. ואפילו שהוא מביא שמה שהמערי אסד, חלק יורד היה סימן קופיין אקל, כי האליל שלהם לא נחשב עבודה זרה, הוא מביא רשימה של פוסקים שחלקו עליו והביא דברי הרמב״ם בסוף פרק י' מלכות מאכלות אסורות, שעבודת הנוצרים היא עבודה זרה גמורה. אז יש לנו מחלוקת כביכול בין הרמב״ם למאירי. בוודאי שההלכה כמו הרמב״ם לפי הכללים הידועים, והוא מביא שדעת האליה רבה בסימן קופנון ד' סעיף קטן ט' ואסר לעשות בית כנסת קבוע אפילו מבית שנאבד בו עבודה זרה. אפילו שזה לא ממש עכשיו יש עבודה זרה, אלא פעם אחת עבדו בו כבר. אז הוא אומר בוודאי שבכל המקומות הללו, הכנסיות, אפילו אולי כולם לא, אבל אם פעם אחת כבר עבדו, אז כבר נהיה שם מקום של תומה. הוא מוסיף הרב ואומר, שלכן אין מקום להתיר שום דבר ללכת למקומות האלו של הכנסיות, והוא מביא מדברי החסד לאברהם, בעין הקורא בנהר תת זין, שהנכנס בבית תפלטם, הוא בכנפי הסתרה אחרא, ומתמאים אותו מעט מעט, ולא ידע כי בנפשו הוא. אתם מבינים? זה אומר שאדם שנכנס למקומות כאלה, של נוצרים, פתאום אתה רואה אותו, הבן אדם נהפך להיות תמא, ממקום למקום, מדבר לדבר, פתאום אתה רואה אותו איך הוא מתחיל להקל ולהתיר. יש לצערנו אנשים שנחשבים כרבנים, אבל כדי למצוא חן בעיני הנוצרים מתחילים להתיר, ויש כאלה אפילו אומרים להאמין בימח שמו וזכרו, הוא יהודי, הוא היהודי הכי מפורסם בעולם, הוא לא נורא, מאיפה הגיע אליהם השיבוש הזה מהטומאה של הסתרה אחרא שהגיע אליהם בגלל שהם הגיעו וביקרו בכל המקומות הללו וניסו למצוא היתרים. דבר נוסף הרב מביא שמה, מרן הרב עובדיה, בשו"ת כרך של רומי בסימן א' דף ד' עמוד ב', הוא מביא שהרב המופלא העיד מהרה הכהן אריאש, שהיו הולכים, העידו עליו שהוא היה הולך לכנסיות של נוצרים מאחורי הפרגות כדי ללמוד כל מיני מוזיקות ואחר כך לבוא ולשיר אותם בבית הכנסת. אז דבר כזה הוא אומר שזה ברור שעשו, וכל מי שחשב להתיר, הוא כותב שקודם כל לא בטוח שזה קרה, וגם אם באמת הדבר שאיזה רבנים הלכו לבית תפלתם במסיבות כאלה, גרם להם זה מפני שלא עינו היטב בדבר וחשבו שאפשר להתיר בזה מפני דרכי שלום וכדומה, או שהופעל עליהם לחץ והנוסים היו לעשות צעד זה, אשר לפי עניות דעתנו הינו מביא לידי חילול השם חס ושלום, אשר רבנים בישראל ייכנסו למקומות אלה בתלבושת הרשמית שלהם. כי מה לכהן בבית הקברות וישתקע הדבר ולא יאמר? וכן כתב בשו"ת פרי השדה חלק ב' סימן ד', שנשאל גם כן באנשים שנועדו ביום הזיכרון לאחד משרי המדינה והלכו לבית תפלתם, והשיב שבוודאי שעשו איסור גמור מאביזרי של עבודה זרה להיכנס בבית תפלתם, ובפרט כשמתאספים לכבוד אדם גדול או חתונה, שזה אותו דבר, דאב אלה כיום אדם. ואפילו במקום איבה, יש חשש שיסנאו אותך, שיעצבנו עליך, יעשו לך פרצוף. אין להתיר דבר שהוא אביזרי של עבודה זרה, ואוי לדור שכך עלתה בימיו להתיר איסור חמור כזה. ובוודאי שצריכים כפרה גדולה וישובו בתשובה ונסלח להם, כי לכל העם בשגגה. הרב עובדיה עצמו שכתב את התשובה הזאת, זה היה מעשה שבא לידו כשהוא היה בקהיר בתשנ"ט. שנת תשנ"ט, לפני 70 שנה, והוא היה שם הרב של קהיר. וקונסול הראל אחד מת, ומנהגם היה להוביל אותו לכנסייה שלהם, ואז הכומרים מתפללים עליהם שם,
והוא התבקש מהרב הראשי, נחום אפנדי, שלא היה כל כך ירא שמיים, מטעם המלך לייצג אותו ולהיכנס לתוך הכנסייה עד גמר הטקס. כיוון שיש בזה דרכי שלום, וככה היו נוהגים כמה רבנים, על זה הרב כתב את כל התשובה הזאת, כמו שאמרנו, ובסוף הוא מסיק בעוד חטא, זאת תורת העולה, המסקנה, שאסור ללכת לכנסייתם, אפילו אם היה מזה, מפני דרכי שלום. ומכל שכן שאין בזה אלא קירוב הדעת לשאת חן ביניהם, ועל אחת כמה וכמה שנוהגים באותה שעה לקטור קטורת לעבודה זרה וצועקים ואינם נהנים בתפילתם. ועיין בספר חסידים סימן תף למדהי שכתב בזה הלשון, אמרו לו לחכם, למה לא תלך לקראת המלך? אמר להם כי מביאים פסל שלהם וקטורת עבודה זרה תועבה, לכן לא אלך שם. הרי שאף על פי שמצווה לרוץ לקראת מלכי אומות העולם, וגם דוחים בזה איסורים דרבנן, כמו שהגמרא בברכות בדף י"ט עמוד ב' כותבת, ככה מבואר גם בשולחן ערוך אור החיים סימן רש כ"ד לסעיף ט', מכל מקום, כשיש שם עבודה זרה וקטורת שלהם, אין ללכת. ומכל שכן, ללכת במקום המוכן לפורענות, מקום התינופת והסתרה אחרה, לחזות בהקטירם קטורת זרה ותועבה, וקל וחומר לרב בישראל, שילך לשם עם פמליית משרד הרבנות בתלבושת רשמית ובגלימה דרבנן, בבגדים של הרבנים, ודאי שיש בזה חילול השם, וצריך להתעזר בכל עוז ותעצמות לבטל המנהג הרע, שהוא אותיות גיהנום, ובמקום שיש חילול השם, אין חולקים כבוד לרב, ובהערות שהוציאו ביבי העומר החדש, הוא כותב על זה, הוא הוסיף על זה בכתב יד, וקיבלתי עליי בעזרת השם, שאפילו אם יפטרוני מן הבית דין בשביל כך, יפטרו אותו, לא אלך, ויעבור עליי מה, וברוך השם שניצלתי מידם בלי כל צער. זה אומר, אפילו אם היו מפטרים אותו, הרב עובדיה היה שם מבחינה כזאת שהוא היה משרת שלהם, והוא הלך בשביל להציל נפשות שם. היה בעיה בקשרות, בבשר, בהתבולל, כל הדברים הללו. הוא אמר, אפילו אם יפטרו אותי עכשיו מבית הדין, ואני יותר לא יהיה דיין, ואני לא יהיה יציל אותם, לא אכפת לי. אפילו שאני אפסיד את הכסף, אפסיד את העניינים ובלגן וכל הזיכוי הרבים, אפילו אם יפטרו אותי, אני לא אעשה את זה. זה הרי לנו כמה חמור הדבר, ולכן אין מקום להמציא יתרים. בכלל, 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 הדבר הזה, וכל מי שמגיע ומוזמן, אפילו אם הוא רב מטעם איזה מדינה ומוזמן לאירועים, יכול להגיד בצורה הכי יפה, אני מוכן לעשות לכם לפני כן מסיבה בבית שלי, תבואו אליי לפני החתונה או אחרי החתונה, בצורה כזאת שנחגוג לבד, כי אנחנו על פי הדת שלנו אסור הדבר, ושום דבר לא יקרה. אדם שדבק במידת האמת, אדם שדבק במידת היושר, אדם שבוחר ללכת עם הקדוש ברוך הוא, אין לו מה לפחד מכלום. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגדור פרצות עמו ישראל ברחמים, ויציל אותנו מכל מיני רבנים שלא כל כך, איך הרב עובדיה קורא להם, חצי תלמיד חכם. הוא לא יודע כל כך ללמוד, והוא מחליט, ככה, יאללה, בוא נעשה. השם יציל אותנו מהם ומהמונם, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.